אנחנו נמצאים השבוע בתיקון ספירת הגבורה. אתמול ספרנו הוד שבגבורה, יום השואה שהוא יום מלא הוד. גבורה אמיתית מולידה הוד, כמו שדיברנו שנצח אמיתי מוליד הוד שבגבורה. היום בערב בעזרת השם אנחנו נספור יסוד שבגבורה. ספירת הגבורה היא מחייבת אותנו לאיזשהו צמצום. הרבה פעמים אדם שאין לו כוח, הוא לא יכול להוציא מן הכוח אל הפועל שום דבר. ספירת היסוד היא הספירה של הפריון של העולם, היא הברית. ואי אפשר לפעול בעולם בלי גבורה. ולכן יש צורך בגבורה ויש צד של יסוד שבגבורה. בלי מציאות של גבורה, העולם לא יכול לצאת מן הכוח אל הפועל. יש צד של יסוד שבגבורה. אבל גבורה אמיתית באמת צריכה להיות מרוכזת בסוד הצמצום, אחרת היא לא גבורה. הגבורה האמיתית מחייבת ניקוז מאוד גדול בשיא העוצמה. ואז באמת הערב נספור יסוד שבגבורה. כל אחד מאיתנו הרבה פעמים יש לו הרבה רעיונות טובים, הרבה דברים טובים, אבל הוא לא מסוגל להוציא אותה מן הכוח אל הפועל. ולפעמים צריך את ספירת הגבורה בשביל להוציא את אותם המעשים הטובים. נכון שספירת הגבורה יכולה להוביל לדברים לא טובים. יכול להוביל, כפי שדיברנו, לצד של תאוות ושל יצרים. צריך לדעת שבזמן שרצחו את יצרה בעבודה זרה, יצא גור מבית קודש הקודשים. מה זה אומר? שהשאלה מה דרך ההתמודדות שלנו עם הכוחות. דרך אחת היא דרך למתן את הכוחות, ומתנים את הכוחות בסיטרה של היצר הרע, גם בעבודת השם הכוחות שלנו יתמתנו, ולא יהיה בהם עוצמה מאוד גדולה. הדרך הנכונה היא למתק את הגבורות, ולתעל את הכל לעבודת השם בשיא העומק, כפי שכתוב בזוהר שלעתיד לבוא, יצר הרע יתלבן. ולכן הדרך האמיתית היא לא לרצוח את יצרה דעבודה זרה, וכפי שאומרת הגמרא שרצחו את יצרה דעבירה לא מצאו ביצה בכל ארץ ישראל, אלא להעצים את הכוחות מתוך קדושה. לכן ספירת היסוד היא גם ספירת יוסף הצדיק, וזה קדושת הברית, זה עומק קדושת הברית, לתעל את שיא העוצמה שמתבטאת בקדושת הברית, את שיא העוצמה לעבודת השם, עם גבורה מאוד גדולה. המשך של היסוד זה מלכות שבגבורה. ספירת היסוד והמלכות תרי ריין דלא מתפרשין. ואין מלכות בלי גבורה. אי אפשר לנהל ממלכה בלי גבורה. אנחנו חייבים שיהיה גבורה מאוד גדולה. אצל הקדוש ברוך הוא באמת, הכל מתהלך בהרמוניה. העוז והענווה. ספירת המלכות יסודה באמת היא אותה ענווה, כלי קיבול לשום דבר, ולכן צריך לתקן את המלכות שבגבורה. אבל התיקון המלא של המלכות שבגבורה יהיה כאשר נגיע לשבוע השביעי לגבורה שבמלכות, למלכות שבמלכות, שזה באמת התיקון השלם. נתפלל שנשכיל להמשיך לעבוד את עבודות תיקון המידות, בשיא העוצמה, ומתוך יסוד שבגבורה נגיע למלכות שבגבורה, בעזרת השם נמשיך לתקן את מידותינו.